היי, איתי וגיא, הנכדים המדהימים שלי, וכמובן היי לכל תלמידי בית ספר אלון באשר אתם. קצת מוזר לי לספר לכם על משה בתיבה גם דרך הפלאפון ולא בכיתה, וכמו שאני מספר תמיד לאיתי וגיא באוטו שאנחנו נוסעים באושילנד, וגם מוזר לי עם הזקן. למה יש לי זקן? כי רציתי להיות כמו משה. משה בתיבה היה תינוק, אבל בסוף הוא היה עטור זקן, מאוד זקן, עם מקל. הוא זכה להוציא את בני ישראל ממצרים לארץ ישראל. ואני מאוד מקווה שאנחנו נזכה, כמו בני ישראל, לצאת מהבידוד כמה שיותר מהר. לא כמובן 40 שנה, אבל הרבה יותר פחות. אני רוצה לספר לכם על משה בתיבה בצורה מצחיקה, הומוריסטית, מנקודת מבט של תינוק שהוא משה. ותראו כמה אומץ וגבורה ונחישות יש לתינוק הזה, ואני בטוח שגם אתם תצליחו כמוהו. אז לפני 2000 שנה, כן, 2000 שנה, בני ישראל גרו בארץ ישראל, אבל באותה שנה הייתה בצורת שלא ירד גשם בכלל, ובגלל שלא ירד גשם, אז כמובן כל הצמחייה, העצים, הירקות לא צמחו, כי הם זקוקים למים. בני ישראל החליטו לרדת מצרימה. לרדת, כמובן, לעבור למצרים, כי הם שמעו שם גשם, חורף, עם טמפרטורות מאוד נמוכות והמון עבודה. הם ירדו לשם, והמצרים קיבלו אותם. כי בני ישראל עבדו בשבילם. הם בנו אולמות כדורסל, הם סללו כבישים, הם בנו בניינים. ולאט לאט בני ישראל התרבו שם. כמובן שגדלו, וזה קצת הפחית את מלך מצרים פרעה. פרעה ראה שיש יותר ויותר בני ישראל בארץ מצרים שלו, זה הפחיד אותו, פחד שהם יהיו יותר רבים מהמצרים, ויום אחד גם יקחו לו את כיסא המלכות. ולכן הוא הלך ליועץ שלו, הוא תמיד מתייעץ איתו. אמר לו, יועץ שלי, מה נעשה? בני ישראל הולכים ומתרבים. איך אנחנו נעצור את זה? אמר לו, פשוט מאוד. מה שנעשה, אנחנו נטיל תקנה חדשה. לא נרשה לאימהות עבריות ללדת בן זכר. כל אימא שתלד בן זכר, אני רוצה להראות לכם, כן, כל אימא שתלד בן זכר, אימא עברייה בהיריון, אם היא תלד בן זכר, אנחנו נשליך אותו ליאור. מה זה יאור? היאור זה הנהר הגדול ביותר במצרים, ובנהר הזה, אתם רואים, אני אהפוך את זה, לא, זה בסדר, יש המון תנים, וכל תינוק עברי שיוולד, השוטרים המצרים ייקחו אותו מהאימא העברייה, ולא משנה אם היא תצעק, לא, בבקשה, זה הבן שלי, אל תיקחו אותו. השוטרים ייקחו אותו ויזרקו אותו ליאור. ואיך הם ידעו, השוטרים, איפה נמצאים הבתים העבריים? הם עברו, אתם יודעים, כמו שיש שכונות בכל עיר ובכל ארץ, ויש גם שכונות יהודיות. כל בית, המצרים, השוטרים המצרים לקחו צבע אדום וצבעו, סימנו בצבע אדום את המשקוף. ככה השוטרים עברו ונכנסו לתוך הבתים העבריים
אם הם שמעו תינוק שבוכה בצורה כזאת, הם ידעו שזה תינוקת, ולא נגעו בה. אם זה היה בכי כזה, הם כמובן לקחו את התינוק מידה של אמו, וכמובן זרקו אותו ליאור. ונשאלת השאלה, תמיד אני שואל את השאלה הזאת, ילדים, למה דווקא היועץ הציע למלך לזרוק את הבנים הזכרים אל היאור? וכמובן שתמיד עולות תשובות כמו כי הבנים הם חזקים, הם הולכים לצבא, הם גיבורים, הם נלחמים. לא, ממש לא. להפך, תמיד אני אומר שדווקא הנשים, האימהות, הן החזקות. תסתכלו, תראו את האימהות שלנו. תראו את האימהות שלכם, הן עושות הכל. הן מחפשות, הן תולות, הן מנקות את הבית, הן מבשלות, הן לוקחות אתכם לחוגים, הן דואגות לכם, גם הן עובדות. ומה עושה אבא שלכם? חוזר מהעבודה, שם על רגל, לוקח את השלט ורואה טלוויזיה. אז הנה, אתם רואים? לא, זה לא בגלל וגם הן הולכות לצבא. יש המון חיילות קרביות, יש טייסות. אז מה התשובה? נכון, כמו שכולם אומרים. התשובה היא כזאת, ברגע שלא יהיו בנים זכרים, הנשים לא תוכלנה להיכנס להיריון. ואז תיפסקנה הרבייה, והיהודים העבריים יפסיקו להתרבות. וככה זה קרה. יום אחד, לאמא בשם יוכבד ואבא בשם אברהם, שני הורים עבריים, נולד להם בן זכר. ברגע שהבן הזה נולד, הוא הפיץ אור בכל הבית. משהו מאוד מאוד מוזר, משהו מיוחד. ההורים שלו, יוכבד ואברהם, ואחותו מרים, שהייתה בת 12-13, נורא דאגו. מה יהיה? עוד כמה דקות, או יום, יגיעו השוטרים המצריים, ייקחו את התינוק שלהם, ויזרקו אותו ליאור. או שהוא יטבע, או שיטרפו אותו התנינים, אני לא יודע מה יקרה. ואברהם החליט לעשות מעשה. הוא החליט לבנות, כן? הוא החליט לבנות תיבה. תיבה מקנה סוף. אתם רואים? זאת התיבה. רגע, הנה. אתם רואים? בתיבה הוא בנה אותה מקנה סוף. הוא גזם קנה סוף, בנה אותם כתיבה בצורה של שתי וערב. לאחר מכן שהוא סיים את התיבה, הוא לקח זפת. זפת זה חומר מיוחד מאוד, שהוא בעצם מורחים אותו על גגות כדי שמים לא יחדרו. הוא הניח את הזפת החם הזה על תחתית התיבה, וברגע שהזפת התייבש, אף טיפת מים לא הצליחה להיכנס לתוך התיבה. כמובן שגם כדי שלתינוק שלו לא יהיה משעמם, הוא בנה לו גם סל כדי שלא יהיה משעמם לו, וכמובן גם טלוויזיה, אתם רואים? טלוויזיה, כן? וגם טאבלט, פלאפון, חיתולים, בקבוק מים, מטרנה, בקבוק מים, במבה, כדי שלא יהיה לו משעמם. וברגע שהם שמעו שהשוטרים המצרים עומדים להיכנס לבית שלהם, יוכבד לקחה את התינוק שלה, הניחה אותו בתיבה, ובפרק הבא אספר לכם
את ההמשך המעניין. אז עד אז, אני מאוד מקווה שנהנתם, ואנחנו כמובן ניפגש בפרק הבא. ביי.